כל שנה ליום העצמאות אני עושה איזשהו מדריך איפור או הדרכת לק, והשנה חשבתי דווקא ללכת על מקום האישי יותר. אני חושבת שהשאלה ששאלו אותי הכי הרבה פעמים בחיים שלי זה למה עברת לישראל. אז אין ספק שהיום ביום העצמאות זה באמת מתאים לספר לכם את הסיפור האישי הזה, וחלק מאוד גדול מהחיים שלי, למה בעצם עשיתי עלייה. אז אני גדלתי לתוך משפחה שכולם דיברו עברית, וכל שנה היינו מגיעים, אפילו לפעמים כמה פעמים בשנה, לארץ כדי לבקר את המשפחה. סבא וסבתא שלי היו גרים פה, הדודים שלי גרים פה, אז היה לי קשר יחסית טוב עם הארץ מגיל מאוד מאוד קטן. אם אני אומרת קשר טוב, אולי אני צריכה לתקן את עצמי, וקשר קרוב, אבל קשר טוב לא כל כך היה לי במהלך השנים. כשהייתי ילדה, אני שנאתי את ישראל. כשאת ילדה את לא באמת מבינה מה חשוב בחיים, ומה שאני לא אהבתי שזה היה תמיד נורא חם פה, ותמיד שנאתי שיש מלא חול, וג'וקים הכי ענקיים שראיתי בחיים שלי, בקנדה אין ג'וקים בגודל הזה. היו שנים שאפילו פחדתי להגיע לארץ, בשנים של האינטיפדות, ואוטובוסים היו מתפוצצים פה ברחובות, לא הייתי רוצה להגיע לפה, לא הייתי מגיעה לפה, הרבה פעמים ביטלנו חופשות לארץ, כי באמת, משם זה היה נראה מאוד מאוד מפחיד, כמו שאני מניחה גם פה, מכאן זה היה מאוד מפחיד באמת. הייתי נהנית כל שנה להגיע לארץ בשביל לבקר את הבני דודים שלי ולשחק איתם וללכת לים ולעשות דברים באמת כיפים, ולאכול מילקי שלא היה בקנדה וזה כאילו המאכל האהוב עליי, אבל בסוף הקיץ תמיד הייתי מאוד מאוד שמחה לחזור הביתה לקנדה, למדינה הנקייה, הנחמדה, קרה, תמיד הייתי מאוד שמחה לחזור לבית שלי. הייתי אומרת שהדברים השתנו קצת כשהייתי בתיכון. בתיכון פתאום רציתי להגיע לארץ באמת לחופשות מאוד ארוכות, הייתי מגיעה לכאן גם לבד, בלי ההורים שלי, הייתי נשארת אצל הבני דודים שלי, ולאט לאט התחלתי להבין כל מיני דברים שאני ממש נהנית מישראל. אהבתי את התחושה הזאת של החבר'ה, שכולם חברים וכל אחד דואג אחד לשני, והתחלתי להכיר בנים ישראלים, והבנתי שבנים ישראלים זה לייק גדול. ובאמת במהלך התיכון הייתי אומרת שזאת התקופה שהתחלתי לאהוב את הארץ כמקום כיפי לבוא אליו. עדיין בשלב הזה בחיים לא חשבתי שאני אעבור לגור פה. מסלול שלי בחיים היה מאוד מאוד ברור, רציתי ללכת לאוניברסיטה בקנדה, לעשות אולי תואר שני, לעבוד בחברה, היה לי חלום לפתוח חברת קוסמטיקה ענקית, מי שכבר יודעת את זה עליי כבר יודעת את זה שחלמתי פעם להיות כמו אסתי לאודר, והיה לי באמת מסלול מאוד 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 ברור בקנדה. אז בגיל 17, כמו שנהוג בקנדה, ברגע שסיימתי את התיכון, ישר המשכתי, עזבתי את הבית והמשכתי לאוניברסיטה. שם התחלתי את התואר הראשון שלי במנהל עסקים וכלכלה. הלכתי לאוניברסיטה רחוק מהבית, זה אומר שעברתי לגור שם, עברתי לגור בעצם עם שותפות, ושם לאט לאט התחלתי לראות דברים בקמפוס שכאילו היו נראים לי קצת מוזרים. הייתי רואה מלא מלא הפגנות נגד ישראל, ולא כל כך הבנתי אותם, כי בתקופה היא, ישראל בשבילי תמיד היה פשוט מקום לחופשה, או מקום איפה שהמשפחה שלי גרה. אף פעם לא באמת הבנתי את הצד הפוליטי, או את הסכסוך, או המצב הכלכלי, זה אף פעם לא באמת עניין אותי. איך שהפכתי להיות בת 18, ממש חודשיים אחרי שהתחלתי את הלימודים באוניברסיטה, הציעו לי להשתתף בפרויקט די חדש אז, שקראו לו תגלית. אני מניחה שרובכם כבר שמעתם על זה, זה פרויקט מדהים שמביא אנשים מכל העולם, יהודים בעצם מכל העולם, להגיע לארץ לחופשה של בערך 10 ימים, וממש עושים להם סיור שלם, ומלמדים אותם, ומראים להם, ואת הגבולות של המדינה, וכל מיני דברים שאני לא היה לי מושג עליהם לפני זה. שתי הסיבות שאני החלטתי להשתתף בתגלית, אחד, טיול וחופשה בחינם, שתיים, טיול וחופשה עם עוד מלא אנשים בגיל שלי, בגיל 18 עד 26. אז אני אמרתי שאני אנצל את ההזדמנות להגיע לארץ לחופשה בחינם, וגם החלטתי להאריך לעוד איזה כמה שבוע, שבועיים אחרי להישאר עם הבני דודים שלי. בטיול הזה של תגלית אני בעצם גיליתי כל כך הרבה דברים על ישראל שלא ידעתי בתור מישהי להורים ישראלים שהייתה מגיעה לכאן לחופשות.
פתאום כל מיני סיפורים שההורים שלי יוס מספרים לי על המלחמות, ושאבא שלי היה בצבא, ואיפה הוא נלחם, וכל מיני דברים כאלה, פתאום לקחו אותי לשם, פתאום ראיתי את זה. לקחו אותנו אז לגדר ההפרדה, שרק הייתה בתחילת הבנייה, אני מדברת על שנת 2003, אז לקחו אותנו לשם, לקחו אותנו לירושלים כמובן, היינו בתל אביב, היינו איפה שרבין נרצח, היינו ממש בכל היעדים הכי תיירותיים שיש בארץ. חשבתי שיהיה לי מאוד משעמם בתגלית, כי אמרתי לעצמי, הייתי שם 20,000 פעם כבר, אבל לא, תגלית ממש פתחה לי את העיניים למדינה שלמה שלא באמת הכרתי. כשחזרתי בעצם ללימודים אחרי החופשה שלי בתגלית, אז התחלתי לשים לב קצת יותר לתוכן שמה שקורה בהפגנות שאני שומעת בקמפוס נגד ישראל. אני זוכרת את עצמי הרבה פעמים הולכת ומתעניינת ומסתכלת מה כתוב שם ומה מחלקים בפליירים ומה מנסים לספר לאנשים, ואני אומרת לעצמי בראש, רגע, מה שהם אומרים זה לא נכון, אני עכשיו הייתי שם, אני עכשיו ראיתי את המקומות האלה, וזה לא נכון. עצבן אותי מאוד לראות שאנשים שבחיים לא היו כאן, מדברים כאלה דברים רעים על ישראל מבלי שהם באמת היו כאן, ואני הרגשתי, אני הייתי שם, אני ראיתי את זה. באוניברסיטה הנהדרת שלי בקנדה לא הייתה קהילה באמת גדולה, או באמת לא הייתה קהילה של יהודים או ישראלים, לעומת אוניברסיטאות מאוד מאוד גדולות שיש גם בארצות הברית וקנדה ובכל העולם, ששם יש ארגונים של סטודנטים יהודים שלרוב דואגים לתת קונטרה להפגנות נגד ישראל. לקח לי משהו כמו 3 חודשים להבין שאם אני לא אעשה את זה, אף אחד לא יעשה את זה, והחלטתי להקים ארגון קטן להסברה. המילה הזאת הסברה גם יש לה קונוטציות חיוביות וגם קונוטציות שליליות, ולא כולם סגורים על מה בדיוק זה אומר, אז אני אספר לכם קצת על מה הארגון שלי עשה. וכשאני אומרת ארגון, היינו 5 אנשים. היינו מקימים דוכנים בקמפוס ומחלקים מאכלים ישראלים, היינו מספרים על הישגים מדהימים שישראל עשתה במהלך אז 60, אפילו לא 60 שנה לקיומה, היינו מספרים על כל הסטארט-אפים המדהימים, על כל הפיתוחים הטכנולוגיים ברפואה וכל הדברים בעצם שהמדינה הקטנה הזו עם כמה מיליוני תושבים תרמה לעולם. העשייה הזו גרמה לי עוד יותר להכניס את עצמי לזה שהבנתי שהמדינה הזו מיוחדת. הייתי הנשיאה של הארגון הזה במשך 2 שנים, עד שהחלטתי שאני רוצה בעצם לעבור לאוניברסיטה אחרת יותר גדולה, ששם כבר היה ארגון הרבה יותר גדול, ויכלתי להיות הרבה יותר פעילה. אני שמחה להגיד לכם היום שהארגון שאני הקמתי עדיין קיים באוניברסיטה הקטנה הזו, וכבר אין לה 5 משתתפים, זה כבר ארגון גדול עם כמה מאות תלמידים, והם עושים עבודה נפלאה. בסוף 2004 הייתה לי את הזכות להשתתף בקורס יהודי כאן בארץ במשך חודש בירושלים, ששם למדתי דברים שקשורים באמת להסברה בקמפוסים, וקצת יותר על ההיסטוריה של מדינת ישראל, ושם באמת אפשר להגיד, התחלתי לחשוב על אולי זה המקום בשבילי. הגיע הסמסטר האחרון שלי בלימודים, וזה היה בעצם הסמסטר קיץ, והיה לי חבר באותו תקופה, והיינו מטיילים ועושים קמפינג, וכבר היה די ברור שאני עוד מעט מסיימת את הלימודים שלי, וחיכתה לי כבר עבודה נהדרת בעולם הזה של העסקים, שלשם רציתי להתקדם, והכל כבר היה די ברור. ואז ביולי 2006 פרצה מלחמת לבנון השנייה. מצאתי את עצמי יושבת בבית, הנעים ונחמד וממוזג, בלי ג'וקים ובלי חול, והכל מושלם בקנדה, ואני יושבת ואני מסתכלת על מה שקורה בארץ, ושמיליוני תושבים בארץ יושבים במקלטים, ופשוט הרגשתי רע. הרגשתי שזה לא פייר, שאני מהצד השני של העולם אומרת שאני אוהבת ותומכת במדינת ישראל ובהישגים שלה ובהיסטוריה שלה, ותומכת בזכות קיום שלה ורוצה שיהיה שם שלום, ויושבת במדינה המאוד נוחה שלי וממשיכה לטייל וחופשות וקמפינג ומסיבות ומועדונים וסטודנטים, חיי סטודנטים, ופשוט הרגשתי שיושב לי על המצפון, איך יכול להיות שאם אני אומרת שאני כל כך תומכת בישראל, איך אני פה ולא שם. האירוע ששינה את הכל בשבילי היה בראשון באוגוסט 2006. אני הדלקתי את הטלוויזיה וראיתי שחייל בשם מייקל לוין נהרג במהלך הקרב. מייקל היה חייל בודד מארצות הברית, מפילדלפיה, ובעצם כל מהלך
סיפור החיים שלו היה די דומה לשלי. הוא היה הולך למחנות קיץ דומות למחנות שאני הייתי הולכת, הוא היה רק שנה גדול ממני בגיל. אני זוכרת שראיתי את התמונה שלו וראינו את ההורים שלו וסיפרו על הסיפור חיים שלו, ואני חשבתי לעצמי בראש ובלב, לא ייתכן שאנשים אחרים ייתנו את החיים שלהם בשביל המדינה הכל כך חשובה הזאת, ואני ממשיכה כאן עם החיים שלי. ובאותו יום אני החלטתי ליצור קשר עם כל הפרופסורים שלי, לבקש אישור לסיים את כל המבחנים שלי יותר מוקדם. סיימתי את המבחן האחרון שלי ב-13 באוגוסט, וכך בעצם סיימתי את התואר הראשון שלי, ובלילה של ה-14 אני כבר הייתי במטוס בדרך לארץ. אז את המשך הסיפור רובכם כבר די יודעים, כן באמת התגייסתי לצבא, שירתתי בחיל האוויר, יצאתי לקצונה, הייתי קצינה במהלך, הייתי קצינה 3 שנים, במהלך הזמן שלי בצבא הכרתי את עידן, ואפשר להגיד, the rest is history. עכשיו בוא נגיד את האמת, כשאני הגעתי לכאן ב-2006, אני תכננתי באמת לעשות צבא, וכנראה לחזור לקנדה ולהמשיך עם החיים שלי. אבל עם כל הקשיים ועם כל הדברים שבאמת קשים פה, אם זה מלחמות, אם זה מזג אוויר, יוקר המחיה, כל מיני דברים שבאמת אני ביום יום צריכה להתמודד איתם, עדיין לפי דעתי זה שווה את זה. אני חושבת שרק אנשים שעשו מעבר משמעותי בחיים שלהם ממדינה אחת למדינה אחרת יוכלו להתחבר למילה שאני אומרת עכשיו. אין כזה דבר בית אחד. בשבילי לפחות קנדה תמיד תהיה המדינה שלי, תמיד תהיה הבית, שם גדלתי, שם נולדתי, המשפחה שלי עדיין נמצאת שם, אבל מצד שני אין על ישראל. אני מרגישה שהבית שלי כאן בישראל הוא הרבה יותר מבוסס, יש בו הרבה יותר שורשים, הרבה יותר היסטוריה, הרבה דברים השתנו אצלי במהלך השנים, והיום אם אני מטיילת בעולם אני כבר אומרת שאני ישראלית. לקח לי כמה שנים לעשות את הסוויץ' הזה בראש, ואני חושבת שכל מי שבאמת עושה עלייה לארץ, בשנים הראשונות זה כאילו אופוריה כזה, ואתה עדיין מרגיש שאתה תייר פה. אני חושבת שברגע שהתחתנתי, והבאתי כאן באמת ילדה, והחלטתי להתחיל את החיים האמיתיים שלי ולגדל את המשפחה שלי כאן בארץ, הפכתי להיות ישראלית אמיתית. אז נכון, מדי פעם אולי בערוץ שלי זה נשמע כאילו אני מתלוננת, כי האיפור פה יקר ויוקר המחיה וחם, אבל בסופו של דבר אצלי בפנים בלב לא הייתי בוחרת מקום אחר בעולם שהייתי רוצה להיות פה בו ולגדל כמובן את הילדים שלי. אני מתנצלת אם קיוויתם שאני אעשה איזשהו הדרכת איפור או משהו כזה במקום, אבל אני חושבת שהסיפור הזה קצת יותר מרגש וקצת יותר אישי וקצת יותר חשוב. אם אתם או ההורים שלכם עשו עלייה ממדינה אחרת, אני אשמח לשמוע את סיפור העלייה שלכם למטה בתגובות. אני מאחלת קודם כל למדינת ישראל עוד מלא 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 שנים של שגשוג וביטחון ופרנסה לכולם וכלכלה טובה ומים בכנרת. מה עוד אני יכולה לאחל לישראל? מלא כיף, שמלא אומנים מהעולם יבואו לפה להופיע ולשיר לנו. אבל הכי חשוב שיהיה לנו שלום כאן בתוך הבית, בין אם זה חילוניים, דתיים, חרדים, נוצרים, מוסלמים, צ'רקסים, דרוזים, בדואים, כל מה שיש כאן בארץ, קודם כל שיהיה לנו שלום כאן בארץ. ואחר כך אני מאחלת למדינה שלנו שיהיה לנו שלום עם כל השכנים וכל המדינות בעולם. ולכם אני אאחל יום העצמאות שמח, תהנו מהחופשה, תהנו מהסוף שבוע ארוך, ואני אוהבת אתכם ונתראה בסרטון הבא. ביי!